היי, שלום לכולם, ברוכים הבאים לסרטון חדש. היום אני מכין מנה שיכולה להיות תוספת נהדרת לשולחן ליל הסדר, ואלו תפוחי אדמה בתנור עם זעתר ופפריקה מתוקה. זעתר גם טרי וגם יבש, יש מה לצפות, זה מאוד טעים. בואו נצא לדרך. אוקיי, יש לי כאן תפוחי אדמה שחתכתי לפלחים, אני רוצה להראות לכם איך אני חותך אותם. א', הם לא מקולפים, שטופים. אני חותך פעם אחת בצד הזה, פעם אחת בצד הזה, הופך, חותך ככה באמצע, וכל אחד כזה חצי, וזה הכל. תלו גם אני חותך לשניים, יש לי כאלה מקלות, כאמור מחמישה תפוחי אדמה, וזה הגודל. עכשיו הם הולכים לפה, כאן אני מחמם מים רותחים, מכניס אותם פנימה למשהו כמו 12 דקות. תיזהרו כשאתם מכניסים אותם פנימה שלא יש פריצה לכם. אוקיי, 12 דקות. אחר כ-12 דקות אני מסיר מהאש ומסנן לכיור את תפוחי האדמה. תן להם מעט להתקרר. ובינתיים בקערית אני שם כ-5 כפות שמן זית. בערך חמישית כוס הייתי אומר. יש לי כפית, יש לי כאן גבעלי זעתר, וזה 4-5 גבעולים. הסרתי את הגבעולים, השארתי רק תעלים. 3 שיני שום קצוצות דק. זעתר אבקה עם הסומסום, אתם מכירים, נכון? כזה. שם כפית. כפית פפריקה מתוקה, ככה קדושה. מלח, כמובן, אפשר בלעדיו, חצי כפית. ופלפל שחור. מערבב יחד. ומניח בצד עד שתפוחי האדמה יתקררו מעט. אחר שתפוחי האדמה יתקררו מעט אני מעביר אותם לקערה. זה מהזעתר. מעביר את הרוטב שלנו פנימה. ואני מערבב בעדינות על מנת לא לשבור את תפוחי האדמה. ככה עד שהם יהיו מצופים יפה מכל הכיוונים. אם אתם רואים שאין מספיק שמן זית, תוסיפו עוד קצת. לא נראה לי שזה מספיק טוב, שזה ריח משגע. כמובן שאתם יכולים להכפיל כמויות בהתאם למספר האורחים שיש לכם. פה יש אולי 3 מנות, 4, לא יודע כמה כל אחד אוכל. זהו, לוקח תבנית תנור עם נייר אפייה,
ושם בפנים את תפוחי אדמה בשכבה אחת. אוקיי, סידרתי אותם בשכבה אחת, ורגע לפני שאני מכניס לתנור אני מפזר עוד קצת שמן זית מלמעלה, בערך כפית, ככה ליתר ביטחון, שלא יחסר מה שאומרים. נכנס לתנור שחומה מראש ל-180 מעלות לבערך 35 עד 40 דקות עד שמזיבים ומתרקחים יפה. אני מזכיר לכם שכבר עברו חצי בישול. זהו זה רבותיי, תפוחי אדמה יצאו מהתנור אחרי 40 דקות, תן להם להתקרר מעט ונטעם. זה הזמן לטעום, דגתי לי אחד. היה חם. מושלם. טעים מאוד, ספג את הטעמים של הזעתר, מצופה בזעתר. ספג את הטעם גם של הזעתר הטרי, קצת הטעם של השום, קצת מלוח, פשוט נפלא. זהו רבותיי, מתכונים בתחתית הסרטון, מנה מומלצת, תוספת נהדרת לשולחן ליל הסדר שלכם, רוצו להכין. תודה רבה לכם על הצפייה ולהשתמע בסרטונים הבאים. ביי ביי.